לא היה דבר כזה אברהם אבינו אם לא היה לו ניסיונות. לא היה אברהם אבינו. אומר בורא עולם לאברהם, הבט נא השמיים ההוא צפור הכוכבים. אתה יכול לספור אותם? כה יזרעך. למה נמשלנו לכוכבים? כוכב מתי הוא מהיר? בחושך. כוכבים זה רק בחושך. אומר בורא עולם לאברהם, תדע לך, הילדים שלך זיהו כוכבים. זה הילדים שלי, כמוך. דוד המלך, לא היה דוד המלך אם לא הם זורקים אותו 28 שנה לשדה. אבא שלו אישה יצא מן העולם בלי חטא. אבל כשהוא נולד הוא נטע לו ביתה מלעוף מהבית. דוד 28 שנה חי עם עיזים ופרות. אבל שר לקדוש ברוך הוא שירים. ההורים שלו גירשו אותו מהבית. היא מתחזקת, שמה חצאית, אומרים לה בכל המשפחה. תיכת נראית, כמו סבתא בת 72. טוב מאוד שאומרים לך את זה. עכשיו את מקבלת למעלה בשמיים את התעודה של המצטיינת. תעודה של צדיקה. אומר רבי שמעון בר יוחאי, מעטים הם בני העלייה, מעטים. יש מהרבה, הרבה, הרבה אנשים שמתקרבים, אבל מעטים אותם אנשים שכשיש ניסיונות ממשיכים לעלות. מעטים. לכן תראו מוניטור, לא עליכם, מוניטור של אדם שככה שמים לו את זה ככה לנשימה שלו. כשיש קו ישר, מה זה אומר? השם ירחם. אין בן אדם. אין דבר כזה, חיים כאלה? מת הבן אדם. בגמרא, איך אומרים בן אדם מת? איך כתוב בגמרא? מי לומד גמרא? מה זה אדם מת בגמרא? איך כתוב בגמרא מת? בגמרא, מי לומד גמרא? ירים יד. יפה מאוד. בגמרא, אדם שמת, איך כתוב? נח נפשה. נח, הוא הלך לנוח. נח זה מת. אין לנוח בעולם הזה. אין לנוח. היום לעשותם, מעשים, מעשים, לרוץ, עוד ניסיון, עוד ניסיון. ניסיון זה להרים אותך, אחי. להרים אותך לבולה. אז יש לך בת עם אשתך, נו, אז תתמודד. אז מישהו צעק לך בבית כנסת, מה אתה עונה? בשבת הייתי בבית כנסת. בחור צעיר בן 16-17. יומיים לפני זה ראיתי את זה באיזה פינה, באיזה מקום. בשבת קם איזה מבוגר, אמר לו, עם מגבד, בחור. אומר לו, אתה לא מפסיק לדבר, תפסיק לדבר. הוא קם, אמר לו, סתום את הפה בתור בית כנסת. שבת, תפילה. הבחור הצעיר הזה בן 16-17. אדם שכועס, אומר החידה הקדוש, כעס ענף מענפי הגאווה, הגאוותן הכי גדול בעולם זה כועס. אסור לכעוס. אתה יודע, תכעס? תכעס על זה שאתה לא קם בבוקר לתפילה, זה תכעס, זה מותחה. תכעס שאתה לא שומר את הברית. כשאתה מסתכל באינטרנט בסרטים לא טועים, זה תכעס, זה מותחה. אל תכעס על אשתך שלא יכן לך אוכל. זה אתה כועס, אתה גאוותן. מה אתם, למה באנו פה? חבר, אדם הולך לחדר כושר. חדר כושר, שלומי. הלך לחדר כושר, רוצה שרירים. חודש ראשון 20 קילו. יעמוד המורה לספורט שם, אחרי חודש מה יגיד לו נג'י? אתה רוצה שרירים גדולים או אתה רוצה קלמנטינה, אחי? מה אתה רוצה ש... גדולים אתה אומר לו, נכון? צא נפר. תעלה משקל ב-5 קילו. תשים 5 קילו יותר. לא, אבל כבד יותר, קשה. קשה, אבל אתה רוצה שרירים, לא? כשבורא עולם זורק עלייך ניסיון, הוא רוצה לראות אותך מתמודדת, למה? לעשות לך שרירים.